הבה נגילה. הבה בנרגילה. הבה בגילה. הבה ננידה. הבה בהשפלה. הבה בקרניים. הבה בבנות יענה, העוצמות עיניים. הבה נסותה על ממי השחיתות. הבה נגילה בשיגולה, בפרעות. הבה קצב בפרגית מצויצת. הרי ידוע שסלולה הדרך להיות נשיא או חבר כנסת. הבה בכוח, הבה במוח, הבה בגימל, הבה באלף, הבה בעוברות האורח. הבה בגיל, הבה בתרגיל, הבה עם רמון היושב בארמון, נואם, משחק בלשון. הבה נגיל על העברים, לזמרי העל החרשים, אשר לא יודעים מה בסלון ביתם עושים, האבא או החברים. הבה נגיל על הסבא. הבה בכוח הגברה. הבה למנהל המסנן בקפידה, נערות שנגמלו מחיתול. וטובות במציצה. הבה בנות מרדכי, הקו בתוף, הרימו כוסבירה. אמרו לחיים לחיים. אבל זה אנטיקה לגילה. הבה נגילה לכננים מסכנים, שופכים דמעות תנין במסכים, מקדמים הצגה חדשה או סרטים. הבה בתופים, הבה במחולות, הבה בבסיס, הבה במשרד. הבה בקיבוץ, הבה במושב. הבה במשטרה. הבה בכל מקום בו ארגיש חזק. אני מובחר, מחריב מעל עם. הבה נגילה, הבה נכחישה, הבה עורך דין מחוית ותדמיתה. הבה נגילה, הבה נשמיצה, הבה, הבה נגילה.